וואה, שלום חברים, זה ניסיון להקליט. אני בסך הכל פה מראה איזה סרבר נחמד שקוראים לו... דקה. לא יודע איך קוראים לו, בקיצור. שיסתדר FPS יפי. בטח יהיו קצת לגים, אבל אני בסך הכל רוצה להראות סרבר, אז זה לא כזה נורא. זה רק נחמדה. כל מיני קידים. לא, אני לא יכול לעוף. יופי. בניינים, עוד בניינים. קיצור, תבואו, מחכים לכם. תעלו פה רמות נראה לי. כן, יש רמות. הנה, נתנים רמה 12. קיצור, תבואו, תעלו רמות. מי שיוטיובר גם יכול לבקש יוטיובר, הם ייתנו לו. חוץ מזה, הכל בסדר. בניינים יפים וזה. יש פה הרבה מקום. תבואו, תשחקו, תהנו, ובטח יוסיפו עוד כמה עוד דברים בהמשך, ואני כבר אגיד לכם, אז יאללה.